יותר נוח לך כרגע לדבר עם אנשים שקשורים אליי לצורך העניין, כי באופן יחסי אתה חושב שזה נכון, ואם הם כמה חושבים שזה נכון, אז יותר קל תקשר. זה כאילו כמו שאנדרואיד עם אנדרואיד מתקשר יותר טוב מאנדרואיד עם אפל. אתה מבין? כי זה כאילו אותו מערכת הפעלה. משהו כזה. לעומת, זאת יכול בן אדם אחר, שהוא נגיד לא מכיר אותי ואין לו שום קשר לעניין, שהוא יהיה לו יותר קשה לתקשר עם אנשים פה. יכול להיות. למה? כי לא חושבים בו, לא משדרים על אותו גל, לא חושבים אותו דבר. עכשיו, זה קודם כל המצב כרגע, זה הבנת אותו? הבנת למה זה ככה? אתה לא, אני חוזר עוד פעם, אתה לא רוצה להרגיש רע, ובגלל שאתה מדבר עם מישהו ואתה כאילו מגיע למשחק עם חוקים אחרים, אז יש יותר סיכוי שתריבו. יותר סיכוי שתריבו, אתה יותר מפחד, אתה מפחד, אתה מצנזר את עצמך, אתה מרגיש סגור, אתה מרגיש מוגבל. הבנת? כן. יפה, עכשיו השאלה המעניינת היא, זה איך להוריד את ההפרדה הזאת. בדיוק. בדיוק, עכשיו, באופן יחסי, איך אתה מוריד את ההפרדה? אז בוא נחשוב בהיגיון, תראה, אם אתה נאחז, קודם כל זה לא קל להוריד את ההפרדה, כן? כאילו, המהות של השאלה שלו זה בעצם איך לחוות טוב דרך רע או רע דרך טוב, איך לחוות יש דרך אין או אין דרך יש, או איך לחוות דבר דרך ההיפוך שלו, זה המהות של השאלה. המהות של השאלה שלו, איך לקחת דבר ובתוך ההיפוך שלו לחוות אותו. זה המהות של השאלה שלך. המהות של השאלה שלך היא איך אתה יכול ללמוד תוך כדי שאתה לא לומד, ואיך אתה יכול ליהנות תוך כדי שאתה לומד. איך אתה יכול לעבוד ולנוח, או לנוח ולעבוד בו זמנית. זה אותו שאלה בעצם, זה הכל אותו שאלה, רק בצורות שונות. זה כמו נגיד שאחד יגיד, כשאני נח אני מרגיש ככה, כשאני עובד אני מרגיש ככה, איך אני יכול להרגיש את התחושה בשניהם, נניח. עכשיו מה התשובה? התשובה היא כזאת, שאם אתה לוקח את מה שאני מלמד פה, ואתה מאמין בדברים האלה, מהיבט מסוים זה מגביל אותך בלדבר עם אנשים אחרים, אוקיי? למה? כי אתה מאמין בזה, ואנשים אחרים לא מאמינים בזה, ואז אתה מוגבל. אתה מוגבל בלדבר עם אנשים שלא מאמינים את האמונות שלך, אבל אם אתה לוקח את מה שאני מלמד פה, ואתה מבין את זה, ואתה מסתכל על המהות של מה שאני אומר, לא על הצורה, לא על המילים הספציפיות, אלא על המהות של מה שאני אומר, אז כולם מדברים באותו שפה בעצם, עכשיו אמור להיות לך יותר קל לדבר עם אנשים אחרים. אתה אמור להרגיש יותר בנוח לדבר עם אנשים אחרים. בדיוק. ועל פי כן הוא לא מתנהג ככה. זה כל העניין. אז עוד פעם, אם אני אומר משהו ואתה מאמין שהוא נכון, אז יהיה לך יחסית קשה לדבר עם מישהו שלא מאמין שזה נכון. אבל אם אני אומר משהו ואתה באמת מבין אותו, חווה אותו, מרגיש אותו ואתה מסתכל על המהות שלו, אז כשאתה מדבר עם מישהו אחר, כל מה שנשאר לך זה רק לזהות איך הוא קורא למושגים שלי, כי כולם מדברים על אותו דבר, רק קוראים לזה במילים אחרות. ואז אתה פשוט אומר, אצלו המילה מחויב, קוראים לזה צריך. המילה אפשרי, קוראים לזה מומלץ. זה היה כל, רק הוא החליף את המילים. זה אותו דבר אבל. ואף על פי כן, באופן יחסי, תמיד יהיה לך מבית מסוים יותר קל לדבר עם מישהו שדובר את השפה שלך. אבל מבית מסוים זה גם יכול פחות לעניין אותך לדבר עם אנשים שדוברים את השפה שלך. אתה כרגע מרגיש יותר בנוח במחיצתם של אנשים שדוברים את השפה שלך. אני לא בטוח שזה... באופן יחסי. אני לא בטוח שזה עניין של שפה. זה עניין לא, של... לא, שפה הכוונה מושגים. לא, לא עניין של מושגים. אני... גישה, אותו דבר. מושגים וגישה, אני לא חושב שזה אותו דבר. זה בסוף אותו דבר. זה אמונות, זה אותו דבר. כל אמונות. אני מאמין שזו הרגשה פנימית שלי, בחוויה שלי, שהיא לא צריכה להיות פשוט. עוד פעם, יש ספר שקוראים לו להיות אלוהים. בהתחלה שלו כתוב... שאם אתה הבנת את הספר, אבל לא הבנת למה כל מה שכתוב בו זה גם לא נכון, לא הבנת אותו. אתה מבין מה אני אומר? כן. כתוב בו, אם הבנת את הפרק ואתה חושב שהוא נכון, כל הכבוד, אבל אם לא הבנת גם למה הוא רק לא נכון, למה הוא גם רק לא נכון, לא הבנת אותו. מה אני בא להגיד עוד פעם? שאם מה שאני מלמד פה, אני אראה לך הגיוני, אז אתה מוגבל לדבר עם מי שחושב שזה לא הגיוני. אבל עם כל משפט שאני אומר, אתה מבין את ההיגיון שלו, ואתה מבין גם למה הוא לא הגיוני. אז אתה בעצם חופשי לדבר עם כולם. זה הכל. אם אתה לוקח את מה שאני מלמד ומסתכל על המהות של זה, אז אתה חופשי, אתה יכול לדבר, אתה יכול לדבר בחופשיות עם כל אחד בעולם, גם עם סיני. אתה מבין אותי? אני מבין. זה
ומה זה אומר פרקטית? אז מה אתה צריך לעשות פרקטית? אז פרקטית מה לעשות? נכון, השאלה פרקטית. מה שאתה צריך לעשות פרקטית זה לקחת דברים שאני מלמד פה, ולנסות לראות איך הם מתלבשים על סיטואציות מהדברים אחרים. לדוגמה, אני אגיד צריך לקחת, אתה שומע נגיד אנשים מדברים על איזה נושא, אתה צריך להגיד, אוקיי, איפה מה שלמדתי מאליעד לצורך העניין, איפה זה, הם דיברו על זה עכשיו, איפה זה בדיוק לפי אותו חוקים. מה שיקרה זה שלאט לאט, אתה פתאום תחיל להיות רגע, כולם מדברים על אותו דבר, רק הם לא מבינים את החוקים של מה שהם מדברים. אז אתה תבין את החוקים של מה שהם מדברים, אתה אפילו תוכל לנהל את השיחה שלהם, כי אתה מבין אותם יותר טוב מה שהם מבינים את עצמם. לדוגמה, אתה לוקח כתבה מהטלוויזיה, אתה רואה כתבה, אתה עכשיו צריך להבין איפה בכתבה הזאת מתממשים החוקים של מה שלמדת פה. איפה זה מתממש? הבנת? סתם, אתה רואה כתבה בטלוויזיה, תחקיר על משהו, אוקיי, איפה זה בא לידי ביטוי, איפה פה מחויב, איפה אפשרי, איפה המהות, איפה הצורה, איפה הסיבה, איפה התוצאה, לראות את זה, ואז אתה אומר, רגע, אני כבר מבין, אני כבר שולט בשיחה. כן, זה לא העניין, העניין הוא שאני יכול עכשיו לדבר עם מישהו, ואתה יודע... אם יהיה לך את זה, אתה תרשיש בנוח, לדבר גם עם אחרים. בדרך כלל השיח הנהוג בחוץ, כמה שאני רואה, הוא בדרך כלל הוא הולך כאילו עם, ב, ב, עם איזשהו היגיון, מאיזושהי התחלה עד איזשהו סוף ועם איזשהו קו ישר כזה של היגיון שהכל מחובר ואני מבחינתי יכול לדבר בצורה קצת אחרת ואני חושב טיפה בצורה אחרת, עכשיו זה... לא, זה הבעיה שאתה חושב אחרת, זה הבעיה שאתה חושב אחרת, זאת בדיוק הבעיה אתה צריך לחשוב גם אחרת, לא רק אחרת. גם אחרת. מה שאני מלמד אותך פה, נגיד, כל דבר לראות גם את ההפך שלו, זה עוד דרך להסתכל על זה, לא הדרך היחידה. כשאני אומר לך, תיקח דבר ותראה מה ההפך שלו, למה הוא לא רק נכון, אולי גם ההפך נכון, זה עוד דרך להסתכל על זה, זה לא הדרך היחידה. ברור. עכשיו, אתה כנראה לא מספיק גמיש לחשוב גם את ההפך של מה שאתה רגיל לחשוב. אתה צריך להיות מספיק גמיש, אתה יכול להתחבר לכל זווית חשיבה. אם מישהו מאמין במשהו, אתה יכול להאמין בזה ואין בעיה, והכל בסדר. אם מישהו לא מאמין בכלום, אתה יכול גם כן לא להאמין בכלום, וזה גם הכל הגיוני. אתה מבין? מה אתה מבין? שבעצם אני צריך... להתחבר לגל, לגל מסוים. וזה העניין שאני מבין, אבל אני מבין. אבל כשאני מדבר, אז אני יכול כאילו לקחת את זה לגל אחר, ואז לא מבינים אותי. אבל הם לא צריכים להבין אותך, אתה צריך להבין את החוקים שלהם ולהחליט אם אתה רוצה לעבוד אותם למקום אחר, אז תעשה את זה בצורה מסוימת, ואם לא, אז לא. הם לא צריכים להבין אותך, אתה צריך להבין אותם. יש אינפוט ויש אוטפוט. יש אנשים שחושבים משהו מסוים, אתה צריך לדעת להתחבר לראש שלהם ולזרום איתם. עכשיו אתה אומר, בהנחה שאתה גם רוצה לשנות את דעתם, אז אתה אמור לדעת איך לשנות את דעתם לפי החוקים שלהם, אתה צריך בשפה שלהם לגרום להם לשנות את דעתם. אתה מבין מה אני אומר? כן. אתה כשאתה חושב משהו, זאת אומרת, זה ברמה הכללית, אתה צריך, ואתה רוצה שמישהו יחשוב משהו מסוים, אתה צריך לראות איך אני, כאילו איך אתה, מה אתה צריך לראות את המסלול בין מה שהוא חושב למה שאתה חושב, ודרך המסלול שלו להוביל אותו למסקנה שאתה רוצה. אי אפשר פשוט בלי להוביל. אתה רוצה שהוא פשוט יאמין לך וזהו? לא. אתה נהיית מי שאתה כי פשוט אתה מאמין למה שאתה חושב, או שאתה גם אתה עברת תהליך? אתה עובר תהליכים, נכון? אז למה שאנשים יאמינו לך? לא, לא, לא בקטע של להאמין לי, בקטע של לזרום אולי טיפה יותר בקלות. אין קלות, בחיים לא הכל בא בקלות. בקלות זה רק אוויר, גם זה בקושי. אתה רוצה בית, צריך להתאמץ, רוצה אוכל, צריך להתאמץ. יש איזושהי שיחה שהיא... אין קלות, אין קלות, אין קלות, אין קלות, אין קלות. הראש שלי מתחיל לרוץ. תקשיב, בקלות אתה יכול לעבור את הכביש איך שבא לך, וגם בקלות אתה יכול להידרס, אתה מבין? אין קלות. אתה רוצה תוצאות, יש מאמצים.
אין קלות, תראה, בעיקרון אתה לא חייב כלום, אתה יכול להגיד, אני לא צריך, לא רוצה כלום במציאות, החיים שלך הכי קלים, אתה לא צריך כלום. אם אתה עכשיו בא למציאות ואומר, תקשיבי, אני לא מבקש ממך, אני אין לי יותר שום תלונה, שום דבר, אוקיי, אתה משוחרר, אתה לא צריך לעשות כלום. אם אתה מתחיל לבוא בדרישות, בהגדרות, צריך להתאמץ. אותו דבר לגבי שיחה עם אנשים. אם אתה אומר, לא אכפת לי מה יהיה תוצאות השיחה, תתנהג חופשי, תעשה, תגיד מה שאתה רוצה, יכול להיות שגם לא תסיים את השיחה. תבין, אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה לסיים את השיחה, ושהם יכבדו אותי, ושהם יחשבו משהו מסוים. אז אתה מגדיר הגדרות, מגדיר הגדרות, צריך להתאמץ. אין קלות. לא בהכרח, לא תמיד. לא, לא משנה, ככל שאתה מגדיר יותר, ככה אתה צריך להתאמץ. אל תגדיר, אל תתאמץ. לא, לא, אני רוצה להגדיר שיהיה משהו מסוים, צריך להתאמץ. בוא נגיד, אני עושה הפרדה איזושהי. יש שיחה שאני מגדיר שצריך לקרות משהו מסוים, לדוגמה. כן, ויש שיחות שאני לא רוצה שייצא משהו מסוים. סלמה, ככל שיש לך... לשוחח וזהו. אין וזהו, זה כמו שאחד אומר, אני בסך הכל, מה אני ביקשתי? רוצה בית, רוצה רכב, רוצה משפחה, וזהו, מה ביקשתי? מה, ביקשתי מטוס פרטי ובית ב-670 מיליון שקל? מה ביקשתי? לא, אני אסביר לך, כשאתה מציג את הדברים, אתה כאילו אומר, לא ביקשתי הרבה, בסך הכל ביקשתי שתהיה שיחה נוחה, בלי תקלות, זה הרבה מאוד, זה בקשה גדולה. מה ביקשתי? שאהבו אותי, אבל זו בקשה גדולה. זה לא בקשה קטנה, אתה מבין מה אני אומר? להגיד, אני רוצה שלא יהיה תקלות, זו בקשה גדולה. להגיד, אני רוצה שלא לריב עם אף אחד, זו בקשה. כל דבר זו בקשה. זאת האמת, מה לעשות? לא תבקש בקשות, אתה לא צריך להתאמץ. אבל ברגע שאתה מתחיל לבקש, אני רוצה שלא יקרה ככה, אני רוצה שיקרה ככה. יש לך בקשות, צריך להתאמץ. אז זה בעצם נוצר את ההפרדה. איזה הפרדה? למה היא עדיין קיימת בעצם? איזה הפרדה? ההפרדה בין... שלך, שאתה מפריד בין קבוצות של אנשים? כי באופן יחסי... ואיך אני נפטר ממנו? כי באופן יחסי, אתה עושה הפרדה בגישה שלך. זאת אומרת, אתה לא יודע להתחבר לכל צורת חשיבה. אם אתה רוצה שיהיה לך יותר קל לתקשר עם הרבה סוגי אנשים בצורה טבעית, אתה צריך שבצורה טבעית תהיה מסוגל לשנות את החשיבה שלך מדבר לדבר בלי להתאמץ. לדוגמה, אתה נגיד יושב, רואה טלוויזיה, בטלוויזיה אומרים עכשיו שצריך לגרש את כל הערבים, נניח. ככל שאתה חושב שזה יותר נכון, עכשיו אם אתה חושב שזה מאוד נכון, אז זה נותן לך להרגיש טבעי בשיחה, שזה מה שחושבים שם. איפה זה נותן לך להרגיש לא טבעי? במקום שחושבים הפוך. אתה צריך, כשאתה רואה משהו דעה, אתה צריך להגיד, אוקיי, למה זה ממש נכון ולמה זה ממש לא נכון. ואז כל פעם שאתה נמצא, אתה יכול לזרום בסיטואציה. כמה שיש לך בראש לך יותר דברים שאתה בטוח שהם נכונים, כך יותר קשה לך לתקשר עם אנשים שלא בטוחים למה שאתה בטוח. אוקיי, ואם ההפך, אני מגיע למצב שאני לא בטוח במה שאני אומר. אם עכשיו אני אשאל לך שאלה... שאין שום אמונה. יפה, אז אם אין לך רק שום אמונה... אז איך זה בדיוק קורה? אז אני אסביר לך. אז אם אין לך שום אמונה, אתה יכול לתקשר עם כולם. מה הבעיה? שאם יש לך אמונה שאתה לא מאמין בכלום, אז אתה גם לא יכול לתקשר עם אנשים. אבל אם אתה לא מאמין בכלום, אתה יכול לתקשר עם כולם. אבל אם אתה מאמין שאתה לא מאמין בכלום, אז איך אתה יכול לתקשר עם אנשים שמאמינים בדברים? כל פעם שמישהו נוקט עמדה, אתה אומר, רגע, אבל אני מאמין שאין אמת. אז איך אני יכול לתקשר איתו? הוא מאמין שיש אמת. זה בדיוק, אם אתה לא יודע כלום, אתה יכול לעשות הרבה דברים. אם אתה יודע שאתה לא יודע כלום, אז אתה בבעיה. זה כמו האחדות השקרית והאמיתית. אם אתה באחדות השקרית, אתה לא יכול לעשות כלום. אם אתה באחדות האמיתית, אתה יכול לעשות גם נפרדות. אתה רק מתחבר. הבנת? אם אתה לא מאמין יותר בכלום, באמת שאתה לא מאמין בכלום, אז אתה יכול גם להאמין שמה שאתה רוצה. אתה חופשי להאמין במה שאתה רוצה, אבל אם אתה מאמין שאסור להאמין בכלום, אם אתה קם בבוקר ואתה אומר לך, אני מאמין שאני לא מאמין בכלום. אז איך אתה יכול לתקשר עם אנשים שכן מאמינים? אם אני לא מאמין בכלום, אז איך אני יכול לתקשר עם אנשים? ומגיע מצב של שיחה רצינית. אז אם אתה רוצה לשתף פעולה. אדם שזה נושא רגיש בשבילו. אז איך אני יכול לדבר איתו? למה לא? אני צבוע כאילו. אז מה? אני לא אהיה אמיתי. אז מה? גם הוא לא אמיתי. גם הוא בלב שלו לא מאמין במה שהוא אומר. איך לקבל את המחשבה הזאת?
איך לקבל את המחשבה שאתה לא באמת, שאתה לא אמיתי? אז מה? אז מה אתה לא אמיתי? אתה חייב להיות אמיתי? אתה מאמין שאתה חייב להיות אמיתי? אתה לא מאמין בכלום, מה אכפת לך? עדיין קיימת האמונה הזאת. תגיד לי, שאתה משחק, שיחקת פעם שש בש? כן. ששיחקת שש בש, שיחקת ברצינות? איך הצלחת? אבל זה לא באמת משנה, אבל זה לא באמת משנה. איך אתה משחק את הרציני? כי זה משחק, נכון? זה משחק. זה המשחק, הוא מעמיד פנים שזה חשוב, ואתה משחק במשחק, זה לא חשוב. אפשר להתקיים בלי להאמין בכלום? כן. אפשר בכלל להיות קיים? זה כן. לא... כן. איזה סוג של קיום? רגיל. זה קיום של סטלבט כזה, לא? כל הזמן. נכון. אז? פחות טוב לך, יותר טוב לך. המצב הטבעי שלי, אבל... אתה רוצה קיום של עבודת פרך? מה אתה רוצה קיום? איזה קיום אתה רוצה? אני אביא לך קיום הכי נוח. אתה רוצה קיום לסבך אותו? לא, אבל יש גם אנשים מסביב. יש לאנשים גם כן איזה שהם צריכים. מה אתה צריך מהאנשים? לא הבנתי. מה אתה צריך מהם? תקשיב, אתה עכשיו נמצא בהלוויה. כולם בוכים, נגיד, אוקיי? בא לך להיות עם כולם, תבכה, לא בא לך, אל תבכה, תצחק, זה הכל. יש לך בחירה, אתה יכול לבחור, אדוני. ומה האמת? שבהלוואה אתה אמור לבכות או לצחוק? לא זה ולא זה, אתה אמור לעשות מה שבא לך. אין מוחלט. זה הכל. כשאדם שואל את השאלה איך, מה הכוונה? איך לעבור מהדבר להיפוכו? תעבור. מה אתה אומר? שבאדם בהלוויה יכול לא להיות עצוב. לא, שאלתי מה הוא אמור לעשות. אין אמור, אתה לא אמור כלום. אז הסברתי לו. נניח עכשיו אין פה כלום, ואני שואל איך אני עובר לצד השני. כאילו אין כלום, אני עכשיו עצוב, ואני רוצה להיות שמח. כאילו מה מפריד בין השמח לבין העצוב? אני אומר לך, איך אני עובר מכאן לכאן? כאילו, מה? אין פה כלום, מה זה איך? לא, יש משהו, האמונות שלך. יש לא נעים לי. תעצור. יש את האמונות שלך, בין השמח לעצוב, יש את האמונות שלך. כן, אבל האמונות האלה, אם אתה מסתכל עליהן, זה כלום, מה זה האמונות? יפה, אמרת, אם אתה מסתכל עליהן, זה האיך. זה האיך, אם אתה מסתכל עליהן, זה האיך. תסתכל עליהן, תראה שזה כלום, ועכשיו אתה יכול להאמין בהפך. זה האיך. אם אתה מסתכל עליהן, אז מה השאלה? תעבור. אם עוד לא הסתכלת, אז יש אמונה שהיא מחויבת בעיניך, אז אתה לא יכול לעבור. זה מה שאני מסביר לו. אם אתה לוקח את האמונות שלך על החיים ואתה חושב שהן נכונות, אז אתה מוגבל לדבר עם אנשים, יותר קל לך לדבר עם אנשים שמסכימים איתך. אם כל מה שאתה יודע, אתה יודע גם למה זה לא נכון, או אתה גם לא בטוח שזה נכון, אז אתה יכול לדבר עם כל אחד. אז הוא רואה עכשיו את האמונה שלו. הוא רואה את האמונה שלו עכשיו, והוא בא אליך ושואל אותך, איך אני עובר את האמונה שלי? איך אתה תעביר אותו את האמונה שלו? אני לא מעביר אותו את האמונה שלו, אני מסביר לו מה הוא צריך לעשות כדי לעבור את האמונה של עצמו. אתה מבין אותי? כן. מה הבנת אתה? אני מבין שאני בעצם צריך... להגיע למקום, לראות... מה האמונות הבסיסיות של האנשים שם? מה האמונות? מה המחויבים של... לפעול לפי... אם אתה רוצה, אם אתה רוצה, נכון. כשאתה מגיע למקום, אתה צריך לזהות מה המחויבים של אותו מקום, מה חוקי המשחק של אותו מקום. יש משחקים. אתה הולך בעבודה, יש שם אנשים מסוימים. עכשיו, לא רק זה, יש... כשהם ביחד יש להם חוקים מסוימים, כשכל אחד בנפרד זה חוקים אחרים, כששלושה מתוך עשרה ביחד זה חוקים אחרים. אתה צריך לזהות את הצירוף הנוכחי, להגיד לו, מה החוקים של הצירוף הזה? מה המחויבים? מה האמונות? מה הנחות היסוד? ואז להחליט כמה אני רוצה להתאים את עצמי. אם אני רוצה הרמוניה מוחלטת, אני מסכים על הכל. רוצה משחק אחר, אני משנה קצת, רוצה לפי זה. אבל קודם כל אתה צריך לזהות מה האמונות של אחרים, ולראות איך אתה יכול להסכים איתם. אבל אם אתה נאחז בדעות שלך, אז אתה באמת קשה לך להתחבר לאחרים. זה לא בדיוק האמונות שלהם, מה שאני חושב שזה האמונות שלהם.
זה נכון, אבל זה אותו דבר. לצורך העניין זה אותו דבר. אבל זה בעצם התשובה של מה שאתה אומר, שאני צריך להבין כאילו מה הולך, ואז בעצם... לא, אבל מה שאני מחדש לך יותר, שהסיבה שאתה מרגיש פחות בנוח עם אנשים מסוימים, זה בגלל שאתה פחות מבין ופחות מתחבר לקו חשיבה שלהם. וזה יכול לקרות רק כשאתה מאמין למה שאני מלמד. לקו חשיבה שאני חושב שיש להם. נכון. עכשיו, אתה אפילו לא תמיד מודע אליו בכלל, אבל אני אומר שכל הבלגן הזה נוצר רק כשאתה מאמין למה שאני מלמד. אם היית מבין את מה שאני מלמד עד הסוף, וזה ברור לך, כמו שברור לך איך קוראים לך, זה ברור לך הכל, אז אתה יכול לתקשר עם כולם. כמו שאני יכול לתקשר עם כולם. בהנחה שאני רוצה לתקשר איתם. אתה מבין? טוב, הבנו את הנושא הזה? סיימנו? אתה הבנת? לא ממש. עוד ש... אז תשאל. איך אני יכול לדעת אם אני מבין או מאמין? איך אני יכול... אז אני אוסיף לך... כשאני אבין, אני יודע שאני מבין? לא, אז אני אסביר לך פשוט. כל זמן שאני מלמד משהו, נגיד יש משהו אחד שלמדת ממני, נגיד שבכל טוב יש רע, בכל רע יש טוב, סתם, נמציא משהו, בסדר? עכשיו, אם אתה מאמין את זה או מבין את זה, שניהם זה גרוע. אתה צריך להבין למה גם ההפך נכון. אם היית מבין את זה, היית מבין שגם ההפך נכון. אם אתה לא מבין את זה, אז אתה חושב שרק זה נכון. אחד הסימנים לדעת אם אתה מבין או מאמין, הוא אם אתה מבין שגם ההפך נכון. אם אתה מאמין במשהו, כאילו אם אתה חושב שמשהו נכון, אז אתה לא מבין אותו. כי אם אתה מבין אותו, אז היית אומר מה נכון, איזה נכון זה, מה עם ההפך? גם ההפך נכון. זאת אומרת שאם אפילו אתה אומר, הנה, הבנתי, הבנתי. ומה עם ההפך? ההפך גם נכון? לא, ההפך לא נכון, מה פתאום? ההפך, אז לא הבנת. אני חושב שאני מבין את זה, זה כאילו... הבנת מה אמרתי עכשיו? אפילו זה די פשוט. הבנת מה אמרתי עכשיו? כן. אני חושב שאני מבין את זה, כאילו... אתה חווה את זה? אתה באמת מרגיש את זה? כל מחשבה שאתה מרגיש אותה, אתה גם מרגיש את ההפך? זה הגיוני. לא, לא הגיוני. אתה מרגיש את זה ביום. למה זה לא הגיוני? אתה בבוקר הולך לעבוד כדי שיהיה לך כסף, נכון? כן. לפעמים תוך כדי שאתה קם לעבוד כדי שיהיה לך כסף, אתה מבין למה עדיף שלא תעבוד כדי שלא יהיה לך כסף? זה הכל, אם כן, אתה מבין, אם לא, אתה מאמין. מאוד פשוט, אם כל פעולה שאתה עושה, אתה גם רואה את ההפך. אתה מתחיל עם בחורה, אתה רוצה שהיא תרצה אותך. תוך כדי זה, אתה גם זוכר, אני רוצה שהיא לא תרצה אותי. אם כן, אז טוב מאוד, כי אתה תמיד גם בהפך. אם לא, אתה בבעיה. זה הכל. מאוד פשוט. לא, אני מסביר איך בודקים, הנה תכלס, קמת בבוקר לעבוד. רגע, אוקיי. ניהרת לעבודה, אמרת, הלוואי שאני גם... בלב שלך, רגע, שנייה, תעצור. אני מאמין, אני מבין. תעצור רגע. אבל אני לא חווה. תעצור. קמת בבוקר לעבודה, יש פקקים, ואתה אומר, אוי ואווי, יש פקקים, אני אאחר. האם תוך כדי שאתה אומר, אוי ואווי, יש פקקים, אני אאחר, אתה גם אומר, איזה כיף, הלוואי שאני אאחר? אם לא, אם כן, אז אתה הבנת, הרגשת הכל. אם לא, אתה רק מדמיין שהבנת. בתכלס, בסוף, בפרקטיקה, אתה הולך בבוקר, אתה נופל על הרצפה, אתה אומר, אך כואב לי הרגל, אתה אומר גם איזה כיף שכואב לי הרגל, אם כן, הבנת, אם לא, לא הבנת. אם הבנת משהו עד הסוף, אתה אמור לראות גם את ההפך שלו. עכשיו, אם היית באמת חושב ככה, אז היית יכול לתקשר עם הרבה אנשים, עם הרבה צורות חשיבה, למה? כי כל זווית חשיבה, אתה אומר, וואלה, גם זה נכון, הנה, גם זה נכון, ויש בזה היגיון, יש היגיון בכל דבר. אני ואתה בטוח שאתה צודק. אין לי בעיה לתקשר. טוב, לתקשר בקטע טוב. בקטע בסדר גמור, בקטע טוב מאוד אפילו. אז... הייתי לוקח את זה למקום אחר אפילו. שנייה, אז... העניין הוא שיש כל הזמן כאילו... איפה יש? לי יש איזושהי חרדה, שבזמן שיחה עם בן אדם שאני... לא בטוח אם החשיבה שלו היא דומה לך חשיבה שלי, אבל אני לא יכול לזהות לי מה החשיבה שלו. לא, היי, תעצור, כבר נפסלת. מה זה אני לא יודע אם החשיבה שלו דומה לחשיבה שלי? תגיד, אתה צריך להגיד, אני לא יודע איך הוא חושב, אבל לא אם זה דומה לחשיבה שלי, כי לחשיבה שלך לא אמור להיות שום חשיבה. אוקיי, אני לא יודע, אוקיי. אתה הבנת את ההבדל? כן. כשאני מדבר עם בן אדם, זה לא שאני לא יודע אם הוא חושב כמוני, אני לא יודע איך הוא חושב, אני לא חושב בשום צורה, אני יכול לחשוב בכל צורה. אני רק לא יודע איך הוא חושב, אבל אני, זה לא יודע אם הוא חושב כמוני, אני לא חושב, אין לי דעה. אבל אני לא יודע איך הוא חושב. הבנת את ההבדל? כן. אוקיי, אז תמשיך. אני לא יודע איך הבן אדם חושב. אז אתה מאמר. כן.
אז באופן יחסי אתה יודע, באופן יחסי אתה לא יודע, ועכשיו מתפתחת השיחה ואתה אוסף עליו עוד מידע, אתה מעריך איך הוא חושב ולפי זה אתה מדבר. אתה לא יכול לדעת מראש מה בן אדם חושב. יותר מזה, גם אם בן אדם חושב משהו מסוים, הוא תמיד חושב גם את ההפך איפשהו. אלא מה, שבאופן יחסי הוא כרגע חושב משהו אחד יותר ממשהו אחר. אני לא יודע מה אתה בעצמך תחשוב עוד רגע, אז מה אתה מפחד למה שאומר? מי לא יודע את זה? אני? מה, אתה, אוקיי, ואמרת, אתה. אה, כן, אני קורא. אתה לא יודע מה אתה תחשוב עוד רגע. אני לא יודע, אמרתי, מה שאני ראיתי, אני לא יודע מה לשאול. אוקיי, יש בינו. אני לא יודע מה אני חושב עוד רגע, אבל אני עומד מול מישהו, ואני מפחד מה הוא ידבר. זה לא האמת, אבל זה לא האמת. זה לא האמת? למה זה לא האמת? כי באופן יחסי... אתה לא, באופן, לא, סליחה, באופן מוחלט אתה לא יודע מה תחשוב בו רגע, אולי בו רגע תחליט לקפוץ מהגג, אתה לא יודע. נכון. נכון, אבל באופן יחסי אתה כן יודע. אתה יכול להעריך, יש לך תחושה של המשכיות של זמן, לדוגמה, אתה יודע מחר שהשמש תזרח. זה לא מחויב שאני... אבל בעולם הזה אתה לא בונה רק על מחויב, אתה בונה על יחסי, אתה יודע שהשמש תזרח מחר? לא. אתה בטוח בזה? לא, אבל אתה יודע שתזרח מחר, נכון? באופן יחסי. למה אתה נוסע בכביש? אולי הכביש ייפול, אולי יהיה תהום. אתה בטוח שלא יהיה תהום? לא, אבל אתה עדיין מאמין שלא יהיה תהום. באופן יחסי לא יהיה תהום, לכן אתה נוסע. אתה עובר דרך דלת ולא דרך קיר, נכון? אתה בטוח שאפשר לעבור דרך הדלת ולא דרך הקיר? אולי הדלת הזאת זה חסום והקיר הזה... זה לא נכון, זה לא נכון. לא נכון שמה? לא מדויק כמו שאתה אומר. לא נכון שמה? מה שאתה אומר. שמה? כן, יכול להיות שאני חושב שיהיה פה תהום, עכשיו אני כן יודע איפה אני אפול אותו. אם אתה רוצה. לא, עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. לא, אני אסביר עוד פעם. זה כאילו שאתה אומר, מה שמסביר... אני אסביר עוד פעם, תקשיב רגע. אם אתה מדבר על מוחלט, אתה באמת לא יכול להתנהל. או אתה לא מתנהל. אם אתה אומר, האם אני באופן מוחלט בטוח שאי אפשר לעבור דרך הקיר? לא. האם אני בטוח באופן מוחלט שאפשר לעבור דרך הדלת? לא. אז דרך מה אני אעבור? לא יודע, אני גם לא בטוח שאני רוצה לעבור. לא יודע כלום, לא עושה כלום, בסדר? אבל בסופו של דבר אתה עובר דרך הדלת ולא דרך הקיר, למה? כי באופן יחסי אתה מאמין שאפשר לעבור דרך הדלת ואתה מאמין... מה שאתה אומר עכשיו שהידיעה קודמת לעשייה והידיעה... זה בדיוק מה שאתה דיברת איתו מקודם. הרי הכל קורה באותו רגע, גם הידיעה וגם העשייה. מי החליט את זה? אני. נניח, לא? נניח, אתה אומר, אני אומר לך שאני עכשיו יודע או לא יודע מה יקרה ואז אני לא אעשה את זה. אבל זאת אומרת כאילו יש משהו שקודם למשהו אחר. כאילו, כשאני שואל, אומר, יש משהו שגורם למשהו אחר, כמו שאני שואל את שאלה איך. אבל אם הכל מופיע, הכל באותו רגע, כאילו, סוף מעשה מחשבה, תחילה, כאילו, הסוף של המעשה נמצא עכשיו, כבר בהתחלה, אז אני לא באמת יודע מה ילך, כאילו שיש לי שליטה על המציאות. תקשיב, תקשיב, עברנו עכשיו לשאלות פילוסופיות. לא רעות, טובות, אבל אנחנו רוצים להמשיך איתו. אוקיי. עכשיו, אני מדבר עם מישהו. ואני מתחיל עכשיו... רגע, בוא נדבר עליו, בוא נדבר, הוא מדבר עם מישהו. האם הוא בטוח שהבן אדם שהוא מדבר איתו זה בן אדם? אולי זה רובוט, הוא לא יודע, אבל הוא מאמין שזה בן אדם. האם הוא בטוח שכשבן אדם אמר לו, אני רוצה ככה וככה, הוא יתכוון לזה? אולי הוא רוצה לנסות אותו, והוא בכלל רוצה להגיד שהוא לא רוצה? יכול להיות, אבל צריך להתחיל עם משהו, באופן יחסי, אתה מתפקד לפי יחסי, לא לפי המוחלט. אתה יודע מה מוחלט? מה מוחלט? מה אתה יודע מוחלט? אתה גם לא בטוח שיש מולך בן אדם, באופן מוחלט, אתה לא יודע כלום. אתה גם לא בטוח שאתה מדבר איתו בכלל, אתה לא יודע כלום, אין למה. שבאופן יחסי, אתה מאמין שיש פה בן אדם, אתה מאמין שיש פה משהו. מה זאת אומרת באופן יחסי? אתה לא יודע מה זה יחסי. באופן יחסי זה כאילו, אתה עזבו אותי, אל... אני אמרתי, תעזבו אותי. לא, סליחה. לא. באופן יחסי פירושו בוא נשקר קצת. בוא נשקר? נכון, באופן יחסי פירושו בוא נשקר קצת. כאילו, בוא נאמין לזה וזה, בוא לא נבדוק את זה יותר מדי. בוא נאמין שיש פה משהו, ובוא נאמין שהוא בן אדם, ובוא נאמין שהוא מבין אותי, ובוא נאמין שאני שומע אותו נכון, ובוא נאמין שאני מבין אותו נכון, ובוא נאמין שהוא מתכוון ככה, ובוא נאמין שאני צריך להגיד ככה, ובוא נאמין לכל זה ונשחק. זה נאמין. אתה בטוח? מאיפה אתה יודע? אתה לא יודע, אבל אתה מאמין לזה. וכאילו, בוא נשקר קצת. ומה מביא אותך להאמין בזה בצורה הזאת? כדי להתקיים? לא, ככה אתה רוצה. ככה אני רוצה? ככה אתה רוצה. הלאה, תמשיך. אתה שאלה, מה מביא אותך? לא משנה, הלאה, תמשיך אתה. עכשיו אני משוחח עם בן אדם. עכשיו, מבחינתי, איך שאני רואה את זה, יש שני מודים. יש מוד אחד רציני, ויש מוד אחד לא רציני. יש מוד אחד שאני... שני מצבים, לא? אצלי, כן. מוד רציני ומוד לא רציני. עכשיו, רציני, כנראה שזה כשאני מנסה לספק את הבר שיח שאני מדבר איתו,
לא, רציני זה כשאתה רוצה להגיע לתוצאה מוגדרת, ולא רציני כשזה לא מוגדרת. למה דווקא לספק אותו? השאלה, אם אתה רוצה להגיע למשהו מוגדר, אז אתה נהיה רציני. אם אתה לא רוצה להגיע למשהו מוגדר, אתה סתם מבלבל במוח, משהו יוצא. אבל אם הוא רוצה להגיע למשהו מוגדר, ואתה לא רוצה, אז יש בעיה. זה לא אמור לעניין אותי, כאילו? זה אמור לעניין אותך, אם אתה לא רוצה לריב איתו. אז זהו, גם בדיוק קורה הבעיה. כשלפעמים בן אדם, לפעמים בן אדם יכול לדבר איתי ברצינות על משהו, ואני כאילו יכול להיות בג'אנגלינג, כאילו, לגמרי לא... ואז אתה גם רב איתו בדרך כלל אחר כך. עכשיו, לא בהכרח. הרבה פעמים. יש יותר סיכוי שתריב איתו מאשר אם תתייחס אליו ברצינות. אז? זהו, אני יודע. זה... אז מה אתה שואל? מה השאלה? למה בהכרח לריב? למה זה צריך להיות לריב? אני אסביר לך. לא כל כך הרבה קורה לי שאני רב. אז מה השאלה? במצב כזה. אז מה השאלה? אתה ברור לך הכל? לא. מה לא ברור לך? אני רוצה לקבל את עצמי. אני לא מקבל את עצמי, זה לא נעים לי. תשמע, אני יכול באותו רגע עכשיו להיות בתוך הסתרבן, ואז אני חושב, וואי, מסכן הבן אדם, אני אסביר לך מה אתה רוצה. תקשיב. אני אסביר מה הוא רוצה ומה הבעיה שלו. הוא רוצה לקבל את עצמו ב-100%. לקבל את עצמך ב-100% פירושו. להרגיש חופשי להגיד מה שבא לך, להרגיש חופשי לעשות מה שאתה רוצה. בלי השלכות. ומה האמת? שאתה יכול להמשיך לרצות. בעולם הזה פה אתה לא יכול לקבל את עצמך איך שאתה. אתה יכול לקבל את עצמך איך שאתה בתנאי אחד, שגם תקבל את המציאות איך שהיא. אם תגיד למציאות מציאות, אני מקבל אותך איך שאת. מעכשיו תקבל את עצמך איך שאתה, תעשה מה שאתה רוצה, אף אחד לא בא לך בתלונות, מה שאתה רוצה תעשה. אבל תקבל גם את המציאות איך שהיא. היא תעשה איתך מה שהיא רוצה. אבל אם תאמר למציאות, תקשיב, אני לא מוכן לקבל אותך איך שאת רוצה. לא מוכן. אם תעשי ככה וככה, אני לא רוצה. אם תעשי ככה וככה, אני לא רוצה. אז אני אומר לך, בסדר, אז גם אתה אל תעשה ככה, אבל תעשה ככה, אבל תעשה ככה. זה המשחק. אתה נמצא עם אנשים, אתה אומר, אני בא לי להרגיש חופשי, בא לי להרגיש שאני עושה מה שאני רוצה. בא לי לזרום, בא לי להסתלבט, בא לי לצחוק, בא לי הכל, ולא רוצה עכשיו להתאים את עצמי אליהם. אני לא יכול להרגיש חופשי, אני לא יכול להיות אלוהים. לא, אתה לא יכול להיות אלוהים, אתה בן אדם. אני לא יכול להיות אלוהים. גם אלוהים מוגבל. מה זאת אומרת מוגבל? שהוא עושה משהו, הוא באותו זמן במקום, לא עושה משהו אחר. אם אלוהים מחליט, פה יהיה כדור הארץ. אז באותו זמן, באותו מקום שיש פה כדור הארץ, אין משהו אחר. אין מה לעשות. משהו לא חשבון משהו. אם אתה רוצה להשתחרר מתוכך ולהרגיש חופשי באופן מוחלט, זה אפשרי, אבל זה לא קשור בכלל לנושאים האלה. זה פנימי, בתוכך, עמוק עמוק, תראה שאין הבדל, ואז לא תדע כלום ולא חסר כלום. אבל בחיים, ביום יום, כל דבר זה מה, משהו חשבון משהו. ואנחנו חוזרים לזה, לשיחה הזאת, בערך מהפעם הראשונה שאנחנו מכירים. נכון או לא נכון? ואני רוצה לעשות מה שבא לי, ואני לא רוצה לעשות בתוצאות. שזה בסדר, שזה נקרא להיות אלוהים, אבל... אבל למה להשתף אלוהים? זה לא בכלל מה שאני שואל. תשמע, אני עדיין... תעצור שנייה, שנייה, תעצור. שנייה רגע, תעצור. מה אתה שואל? אני מזהה דבר אחר לחלוטין, כי אני מנסה לשדר משהו, ואתה נותן לו הסבר שהוא צריך להתנהג בו, אבל לפי הבנתי זה לא בדיוק הנקודה שאני מתכוון אליה. תראה, הרבה פעמים בן אדם שואל שאלה, ואני יודע שהוא רוצה לשאול משהו אחר, אבל אני לא זורן, לא בכוונה צריך ללכת איתו, הוא צריך לפי הקצב שלו, לא צריך מיד לגלות לבן אדם את הכל. צריך לפי השפה שלו, קודם כל בוא נתקדם בזה, לאט לאט יש לו זמן, תעבור את זה, תעבור את זה, ואחר כך נגיע לשורש. למה? כי אם אני אשר אגיד לו, תקשיב, יש לך בכלל שאלה אחרת, אז הוא יגיד, מה פתאום? לא שאלתי את זה, מה אתה, לא הבנת אותי. אז אני מיורה לו שהבנתי אותו, נותן לו תשובה לשפה שלו, הוא אומר, לאט לאט מתקדמים. למה ככה? כי ככה המשחק עובד. אתה מוכן להאמין למה שאני אומר, וזו בלי שאלות. להאמין בלי שאלות? כן, כן. לא מוכן. יפה, לכן, אתה רואה, לכן, אני הולך איתך לאט לאט, זה בדיוק הסיבה. אבל למה אתה כל פעם כאילו חוזר לאותה נקודה ואני שואל משהו אחר? מה אתה שואל? הנה, אתה רואה, כשאני מדבר איתך על המהות של מה שאתה שואל, אתה אומר לי, למה אני חוזר לאותה נקודה? כי זה המהות של מה שאתה שואל. אז מה אני שואל?
אתה רוצה להרגיש חופשי. למה אתה לא מסביר לי מה אני שואל? אני מסביר לך. אני בחוויה שלי מבין שאני שואל שאלה, ואתה עונה כאילו על שאלה אחרת. אל תלך איתי לפילוסופיה, אני אסביר לך מה אתה שואל. אני אסביר לך מה אתה שואל. תקשיב, אני אסביר לך מה מהות השאלה שלך. מה שמציק לך, זה שאמרו לך, תקשיב. זה שיש לך דחף פנימי שאומר לך, אני רוצה לאהוב את עצמי איך שאני, אני רוצה לקבל את עצמי איך שאני, אבל מצד שני אתה מבין שיש גם דחף אחר שאומר, תיזהר שלא יקרה דברים כאלה וכאלה. נכון. ונכון, וזאת האמת, שזה מתנגש אחד בשני, ואי אפשר גם וגם. זאת האמת. אבל זה גם בצד השני. שמה? זה כאילו שזה לא רק שיקרה לי, זה גם שיקרה נכון, בצד גם השני. נכון, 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 אבל כרגע אתה דואג לאינטרס שלך. למה אנחנו לא מקבלים תשובה על הדבר הזה? מי לא מקבל תשובה? למה? לאיזה שאלה? אבל אתה תשובה. איזה תשובה? שכאילו זה, לפי מה שאני הבנתי, זה בלתי אפשרי. כאילו, זאת אומרת, תמיד יהיה, תמיד תצטרך לשלם, תמיד תצטרך לשלם את המחיר. תמיד יהיה מחיר לשלם. אולי זו תשובה שלא כל כך... העניין לא בא לך עליה. העניין הוא למה יש פתאום, אחרי זמן מסוים, למה יש כאילו... למה יש דיון עם עצמי, ולמה יש חרטה על מה שכבר קרה, זה העניין. כי שום דבר שאתה עושה הוא לא מושלם. אם אתה מנסה להיות נחמד למישהו, אז אתה לא מתחרט על התוצאות, כי בדרך כלל זה מצליח, אבל אתה מתחרט על למה ניסיתי להיות נחמד אליו, למה לא עשיתי מה שבא לי, למה לא הרגשתי משוחרר. אם אתה מרגיש משוחרר, אז אתה מתחרט על למה לא ניסיתי להתאים את עצמי יותר. זאת האמת. יכול להיות שזה הדבר שצריך להפסיק? לא, אי אפשר להפסיק את זה, זה המשחק. אבל אפשר להחליף את זה. רגע, תעצרי, זה כמו, נגיד שאתה, נגיד, אם תעבוד יותר, אתה לא תתחרט על למה אין לך כסף, אתה תתחרט על למה עבדת יותר. אם תעבוד פחות, אתה לא תתחרט על למה עבדת יותר, אתה תתחרט על למה אין לך כסף, אתה תמיד תתחרט על משהו. אבל אם הוא יהיה כיותר קרוב לאיך, זה יהיה פחות חזק. אני מבחינתי... אם הוא יבין שזה החוקים, אז הוא יבין שזה החוקים ולא יהיה לו תסבוך. מבחינתי השאלות האלה כבר לא מתאימות. פחות, כן. מה אתה אומר? מבחינתי אני חי את הרגע, השאלות האלה לא מטרידות אותי כמעט. כשהן מטרידות אותך. לא, הן לא מטרידות. לא, אני לא בכלל... אז מה השאלה? השאלה היא באותו רגע, למה פתאום יש איזה שם... למה אני נתקע באותם רגעים? אני אסביר לך, כי אתה... למה אני מגיע למצב שאני שותק? למה אני אסביר למצב שאני התנגשות? כי אתה נמצא במציאות שהיא לא מושלמת. ולכן אתה לא מצליח אף פעם למצוא את הדבר המושלם לעשות. כי אין מושלם. אתה נמצא במציאות שהיא לא מושלמת, ולכן אתה אף פעם לא מצליח למצוא מה לעשות נכון, ולכן אתה תמיד, לא תמיד, כשזה קורה, אז זה קורה גם. אז מה אני צריך לעשות? אני לא יודע מה לעשות, אז אני שותק. למה אני שותק? אני רוצה לדבר, אותו... למה אני מחפש? כי זה מציאות לא מושלמת. המציאות לא מושלמת, מה לעשות? זאת אומרת, אני רוצה להרגיש חופשי, אבל יודע שחופשי פירושו גם שהמציאות חופשייה לעשות מה שהיא רוצה, בתמורה. מה לעשות? אבל איך יכול להיות שיום אחד זה יכול להיות ככה, שהמציאות היא מושלמת, ויום אחר... היא לא מושלמת, אף פעם היא לא מושלמת, אף פעם היא לא מושלמת. אוקיי, היא לא מושלמת, אבל אני מקבל אותה בצורה אחת, וביום אחר... באופן יחסי, לא בלב שלם. יש לך יום שאתה בלב שלם מרוצה פרפקט למציאות מכל ההיבטים, בלב שלם. אין לב שלם. כן, יש. אתה מתכוון להגיד שבאופן יחסי, לימים שאתה מתוסכל, יש ימים שאתה לא מתוסכל, אבל גם שאתה לא מתוסכל, אתה אם נבדוק טוב, אתה תראה שגם באותו יום אתה לא באמת היית בלב שלם מרוצה. מצד שני, גם ניקח אם משתכן מתוסכל, אתה לא באמת מתוסכל לגמרי. החוויה הייתה אחרת. נכון, אז אתה שואל איפה, אז אתה אומר, למה לפעמים במצבי קונפליקט אתה מרגיש שלם עם הקונפליקט ולפעמים לא? זה כמו לשאול למה לפעמים יורד גשם, לפעמים שמש. זו אותו שאלה, כאילו אין איזה תשובה מוחלטת. זה כמו לשאול למה לפעמים יש שלג ולפעמים אין שלג. ככה זה הטבע. למה ככה? למה נולדת פה ולא בסין? זו אותו שאלה. אין איזה תשובה מוחלטת את השאלה. לא מקבל את זה. אני לא מקבל את זה כי לאורך זמן חוויה מסוימת יכולה להימשך לי כאילו די הרבה זמן. ואני יכול להיות בתוך החוויה הזאת. אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. כל תשובה שאני אתן לך כי זה ככה, תגיד לי ולמה זה ככה? אני אגיד לך, אתה יודע למה יש ימים שאתה מרגיש ככה ויש ימים שאתה מרגיש ככה? כי זה תלוי בדבר אחר, זה תלוי אם זה אחרי מפגש או לפני מפגש. אם זה אחרי מפגש, אתה מרגיש ככה. אם זה לפני מפגש, אתה מרגיש ככה. אז תגיד, נכון, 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 טוב, מעכשיו אני תמיד יהיה אחרי מפגש. ואז תגיד, רגע, אז למה יש מי שיש לי חשק לבוא למפגש ויש מי שלא? אין איזה תשובה מוחלטת בסוף. כל תשובה שאני אתן לך, כי יש מי שאתה מאמין ויש מי שלא, ולמה יש מי שאמין ויש מי שלא? כל תשובה שאני אתן לך, אתה שואל אותי, ולמה זה ככה? אז מה, פשוט לקבל את זה שפעם זה ככה? לא אמרתי פשוט לקבל את זה, מסביר למה אין תשובה מוחלטת.
עכשיו תחליט, אתה רוצה תשובה מוחלטת? תתאמץ באופן מוחלט, תראה שאין שאלה. אתה רוצה תשובה מוחלטת? אז תתאמץ באופן מוחלט, תעצור רגע. אם אתה רוצה תשובה מוחלטת, מה שאתה צריך לעשות זה להצמד לאמת המוחלטת. תשאל את עצמך, אם אני באמת בטוח במשהו, ואז אתה תראה שאתה לא יודע כלום, או ואז אתה לא יודע כלום, ואז לא תהיה שאלה. אם אתה לא מוכן ללכת עם אמת עד הסוף, אל תצפה להיות, להרגיש שלמות עד הסוף. אתה רוצה שלמות עד הסוף, אמת עד הסוף. אתה לא רוצה שלמות עד הסוף, לא מוכן אמת עד הסוף, אין שלמות עד הסוף. מה אתה אומר? בהנחה שאין הבדל, ברגע שאני נמצא בהנחה שאין הבדל. אולי אני אתן דוגמה פרקטית, הוא עומד מול סיטואציה כזאת, כרגע עכשיו. מה צריך לעשות? נניח עכשיו הוא עומד מול קבוצה של אנשים שצריך לדבר. הוא עומד עכשיו מול מישהו שאומר לו איך אתה רוצה שאני אהרוג אותך. עם אקדח או עם סכין, מה הוא צריך לעשות? לא יודע, מה זה מה הוא צריך לעשות? מי אמר שיש פתרון? אני לא אמר שיש פתרון. אתה אומר, לא, תגיד מה הוא צריך לעשות, מי אמר שהוא צריך לעשות? אני לא אמר שיש פתרון. יש לו בצד אחד נמר, בצד אחד אריה, מה הוא צריך לעשות? יש פתרון יחסי, יש פתרון יחסי. אתה יודע שזה לא משנה, מעבר לזה אין לך הרבה מה לעשות. חוץ מלדעת שזה לא משנה, אין מה לעשות. אבל מספיק שהוא יודע שזה לא, כאילו, יודע שזה לא משנה, אז נרקח את המכה נגיד, כאילו, זה מקל. אז זה מה שאמרתי, זה הדבר היחיד שהוא יכול לעשות. עכשיו נלך לעומד מול קבוצת אנשים, שהוא חרד לדבר מולם, אז הוא למעשה מה שאתה אומר... לא, הוא לא בדיוק חרד, הוא הקטע שהוא... זה מילון מסוים. לא, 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 לא. מה שקורה אצלו זה שהוא יכול לדבר איתם, אבל הוא אומר, אבל אם אני אדבר איתם מה שהם רוצים, אז אני כבר לא משעני. אבל זה חוזר, ואז הוא רוצה להרגיש חופשי, אבל זה חוזר לנקודת ההתחלה שהוא נאחז במשהו, כי הוא מרגיש חופשי כשהוא מדבר בצורה מסוימת. אבל מצד האמת הוא אמור להרגיש חופשי בכל צורה. אז נראה עכשיו הוא עומד מול הקבוצה של האנשים, הוא אומר שאני כרגע עכשיו לא אומר בדיוק את מה שאני רוצה בגלל משהו מסוים. שזה אמונות שהם שני. שהוא רוצה להרגיש חופשי והוא מאמין כרגע במשהו אחר והוא מבין שכדי לדבר איתם הוא צריך להגיד משהו שונה ממה שהוא מאמין. מה שלמעשה הוא צריך להיות מודע באותו רגע, שמה שמונע בו ממנו כרגע לדבר, זה האמונות שיש לו בתוך הראש. נכון. אבל מה הבעיה? שגם אם הוא יבין את זה עדיין תהיה לו בעיה. למה? הוא יגיד, אוקיי, אז אבל למה אני לא יכול להמשיך להאמין במה שאני רוצה ועדיין להגיד את מה שאני רוצה ועדיין שלא תהיה לי מריבה איתם? אפשר, אבל לשאול שאלה אם הוא מחויב זה שאני מאמין. רגע, שמעת מה אמרתי? תראה, איך לבטל את האמונה, זה הוא יודע. בסדר, הוא ישאל מי אמר שזה נכון, ויבטל את האמונה. אבל זה לא יבטל את הקונפליקט. נניח, בדיוק, אבל עדיין יהיה לו שאלה בתוכו, אבל למה אני לא חופשי להגיד מה שאני רוצה? מה לעשות, אתה לא חופשי להגיד מה שאתה רוצה, נכון? אתה חופשי, אם אתה מוכן גם שמציאות, תעשה מה שהיא רוצה. זה כל העניין. תקשיב, העולם הזה הוא פיקס, המערכת פה מדויקת. אתה תבוא בתלונות, יבוא אליך בתלונות. לא תבוא בתלונות, לא יבוא אליך בתלונות. זה בדיוק, זה אפילו לא, אין פה אפשרות ימין או שמאלה. זה לא נכון. אוקיי. לא נכון שאם אני לא אבוא בתלונות, לא יבוא אליך בתלונות. למציאות. אם אתה לא תבוא בתלונות למציאות, תראה שהמציאות לא באה אליך בתלונות בכלל. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה לא תרגיש יסורי מצפון, לא תרגיש חרטה, לא תרגיש פחד, לא תרגיש תסכול, לא תרגיש ספקות, כלום לא תרגיש. אם אתה אומר, אני לא מצפה לכלום המציאות, תראה באותו רגע אין לך תסכול, אם אין לך פחדים, אין לך חרדות, אין לך טראומות, אין לך ספקות, אין לך חששות, אין לך כלום. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא מוכן שהמציאות עושה מה שהיא רוצה, אני רוצה שתמיד יהיה משהו. באותו רגע מתחיל לך ספקות, פחדים, חששות, טראומות, זיכרונות, זה ככה, זה בא ביחד. במציאות המושלמת אני גם יכול לקבל גרזן בראש ככה, בצורה מושלמת. אתה גם יכול לקבל פרחים, יכול לקבל הכל. אז מה? זאת האמת, מה אתה רוצה? למה זה מדריד אותי המחשבה הזאת דווקא על הקיצון הזה? על הקיצון הרע? כי זאת האמת, כי זאת האמת. אתה אומר, אני רוצה ולא מוכן לשלם. אני רוצה לדעת שיהיה מה שאני רוצה, אבל לא מוכן שפשוט תעשה מה שהיא רוצה. לא, אני מוכן, אבל שזה אתה... יהיה מכה סופנית ומהירה. לא משנה, אתה בעיקרון טיפוס, אל תיקח את זה אישי, אבל זה גם אתה כזה טיפוס שאוהב מתנות חינם.
אתה אומר, אני רוצה לקבל בחינם. מה זה אומר לקבל בחינם? שהמציאות תהיה יותר... שהמציאות תיתן לי יותר מה שאני מוכן לתת לה. שהמציאות תהיה מה שאני רוצה, שהמציאות תהיה מה שאני רוצה, בלי שאני אעשה את מה שהיא רוצה. אתה אומר, אני רוצה שהמציאות תעשה את מה שאני רוצה, אבל אני לא מוכן לעשות מה שהיא רוצה. אתה נגיד רוצה מיליון דולר. אתה רוצה מיליון דולר, אז אתה אומר, בסדר, אבל אתה גם צריך לעשות כמה דברים. איך אני יכול להכיל את מה שאמרת? כאילו, אתה מדבר על מציאות שמבחינתי זה כאילו, מה זה מציאות? חוקי המשחק, המציאות זה חוקי המשחק. איך אני בכלל בראש יכול עכשיו לשקול את מה שעכשיו אמרת? איך אני בכלל יכול לדעת את זה? אתה עכשיו נותן את ההנאה שמבחינתי היא חסרת הגדרה. למה? כי אתה אומר ש... למה? כי? אתה אומר שאני בן אדם שרוצה כאילו מתנות חינם, נכון? לא, לא, שאתה גם רוצה. אני אפילו בהגדרה לא יודע מה זה מתנות חינם מול המציאות. אני אסביר לך. הנה, אז אני אסביר לך. אז אני מסביר לך עכשיו. רגע, מסביר לך. ראית איזה קטע, אני לא קטע מסביר את זה. רק תבקש. לא, קודם תסביר מה זה המציאות. הכל זה חינם. זה היש. זה לא ברור בטוח שאתה תבין את זה. שיצא להם. לפני שהוא קיבל פסנדה. תקשיבו, יש חיים. לחיים האלה יש חוקים. אחד מהחוקים אומר שאם אתה לוקח משהו ואתה עוזב אותו, הוא נופל למטה. זה חוק. יש חוקים כאלה. החוק אומר, אם אתה עושה ככה, קורה ככה, החוק אומר, יש דברים שקורים בהסתברות מסוימת, יש דברים שקורים ב-100%, יש חוקים. עכשיו, אם אתה אומר למציאות, תקשיבי, אני, מה שאת עושה מקובל עליי, אתה משוחרר, לא, אתה לא צריך כלום, אין, מה שאתה רוצה לך, תעשה, אתה חופשי, מה שאתה רוצה, תעשה. עכשיו, מה קורה? אתה אומר, לא, אני, יש לי בקשה למציאות, אומר לחיים, כאילו, בתוכך, בתת מודע, אתה אומר למציאות, תקשיבי, אני רוצה, בית, אני רוצה חברים, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה. אני פשוט אומר לך, אוקיי, אוקיי. אתה לא אומר, אין לך שום רצונות. אוקיי, אני רצון בריא, אני רוצה... אני חי את הרגע, אני חי את הרגע. אין לך רצונות. אני כבר אין לך רצונות. זהו, אני בא, יש לך רצונות. צריך עכשיו לעשות סבבה. אז מה אכפת לך? אז תעשה מה שאתה רוצה, אז מה הבעיה? זה מה שאני עושה. אז מה השאלה? הבעיה, למה עדיין יש לי מהפכים פנימיים מסוימים? כי אתה לא תמיד מרגיש שאתה חי את הרגע, זה כל הקטע. אם אתה תמיד חי את הרגע, אין לך שום מהפכים. אם אתה חי את הרגע, אתה אומר מה שקורה קורה, אין לך שום תסביכים. אבל מה קורה ברגע שאתה כבר לא חי את הרגע, ואתה אומר רגע, אבל מה יקרה בעוד רגע הבא? אבל אם אני אגיד ככה, מה יקרה ככה? אם אני אגיד ככה, מה יקרה ככה? רגע, אבל עכשיו אתה אומר... זה בעצם נפרד בלי רצונות. נכון. רגע. הנה, קחו דוגמה. נגיד, אני אמרתי בלי רצון, אומר לי, לא, אני חי את הרגע. אז מה הבנתי שהוא קורא לבלי רצון, חי את הרגע, אז אני אומר לה, בסדר, בשפה שלך קורא מזה חי את הרגע, אז אתה יודע כמה הוא קורא לזה. כאילו הוא חי את הרצון בלי שיעד שמגיע רצון אחר. אבל עכשיו אתה בעצם אומר... שהוא מחי את הרגע, פירושו, לא אכפת למה יקרה. כן. ככה הוא קורא לזה, זה השפה שלו, להגיד, אני לא רוצה כלום. אני מקבל. אתה בעצם לוקח, ועכשיו מגדיר, אבל אם אתה מתכנן, עוד רגע, וככה... אז מתחיל בעיות. רגע. נו. אם הכל מותר, מה הבעיה עם זה? הכל... מה הבעיה עם מה? מה הבעיה עם זה? איזה בעיה? שאם אני רוצה לתכנן מה יהיה בעוד רגע. תתכנן. אבל מה הבעיה עם זה שגם יהיה לך פחד? מה הבעיה עם זה שיהיה לך טעויות? מה הבעיה עם זה? עם זה אין בעיה. אתה אומר, אני חי את הרגע. שנייה, מה הוא אומר? הוא אמר, אני חי את הרגע, ובתוך זה שאני חי את הרגע, אני גם רוצה לתכנן. בא לי לתכנן. סבבה, אז המציאות אומרת, וגם לי בא להכניס לך איזה ספק. מה הבעיה עם זה? תחי, אתה רגע תגיד, וואלה, עכשיו בוא נהנה מהספק, בוא נהנה מהפרדוקס. אם אתה חי את הרגע, תקבל באהבה גם את זה שלפעמים אתה מתוסבך ולפעמים אתה שובל. אתה חי את הרגע, נכון? גם זה חלק מהרגע. אוקיי, אז בוא נגיד עכשיו נגד המציאות, אני לא מתכנן כלום. אתם הבנתם? אני זורם עם המציאות. או שאולי אני לא מודע לזה שאני מתכנן משהו, גם יכול להיות. אז למה לפעמים אני מתחיל כאילו... להסתבר במחשבה שהמציאות מתכננת משהו נגדי. אני אגיד לך, אתה חושב שהמציאות... בדיוק. אתה, לפעמים יש לך תחושה כזאת, נראה לי, וואלה, אני הולך להידפק, נכון? המציאות הולכת לכף להפיל אותי, נכון? אני אסביר לך, המחשבות האלה, יש משהו שקרה לפניהם. אתה, מה שקרה לפני כן, שאתה אמרת, אני עכשיו חייב שיהיה ככה וככה, אני חייב עכשיו שהמציאות, אני חייב שתהיה משהו מסוים. בדיוק כשאתה מסיים לחשוב את המחשבה הזאת, בדיוק בוא משהו, וואלה, אני חושב מציאות לא בא לי טוב. אחד אחרי השני. אבל זה לא תמיד נכון, לפעמים כשאתה מתחם משהו, אתה אומר, וואלה, נראה לי מציאות לטובתי.
אבל איזה מה שתכנת משהו, זה פתח לזה שפתאום יהיה, וואלה, המציאות הולכת לדפוק אותי. זה בדיוק מה שקורה לי בחוויה. כשאתה רואה מישהו שמח, תשאל אותו למה אתה שמח. זה כאילו מחולק לי. כשאתה רואה מישהו שמח, תשאל אותו למה אתה שמח. אם הוא ייתן לך סיבות למה הוא שמח, תדע לך בקרוב הוא הולך להיות עצור. זה הכל. כי אם יש סיבות, אז הוא יכול ליפול. בסדר. תמשיך. בחוויה שלי אני שם לב לעוד דבר, שעכשיו יש את החי, את הרגע,